שלום וברוכים הבאים לסקירה בסיסית של טלפון IP מתוצרת גרנדסטרים. צד שמאל למעלה ניתן לראות את מקשי הקווים. לחיצה על כל מקש תפתח לי קו, גם תוך כדי שיחה ניתן לפתוח קו נוסף ותשים את המתקשר הנוכחי על הולד. צד שמאל למטה יש לנו את מקש הטרנספר, העברת שיחה. מתחתיו מקש קונף לביצוע שיחות ועידה, מתחתיו מיוט, השתק, מתחתיו D&D, Do Not Disturb או נא לא להפריע, מתחתיו מקש headset שנותן לנו לעבוד במצב headset, בעצם אוזניות, מתחתיו אינטרקום, נותן לנו לבצע שיחות אינטרקום, מתחתיו ספר טלפונים, יש לנו כאן את מקש ההולד שנותן לנו לשים מתקשר בהחזק, מקש רמקול, לחיצה עליו תפתח את הקו, לחיצה עליו תסיים את השיחה גם. מימין יש לנו את מקש הסנד לביצוע שיחה לאחר הקשה. מצד ימין יש לנו את מקשי ה-BLF'ים או קיצורי החיוג, ניתן להגדירם בכתובת IP של הטלפון ולהשתמש בהם. מצד ימין למעלה יש לנו מקש ההודעה, ניתן לשמוע הודעות voicemail על ידי לחיצה על מקש זה.